כל דבר הוא מוגדר. נכון? כל דבר הוא מוגדר. אבל אני נמצא ראשון, לא יכול להיות מוגדר. נכון. אז לא הגעת לדבר. זה עוד לא בסדר, אז מה? אבל ברקע, אבל התקדמנו קצת בשרשרת. כן. אבל לפחות גם יכול להיות שבסוף נגלה שאין כזה. שאז יהיה עוד יותר שאלה, בסדר? אבל לפחות הבנו שהראשון על פי השכל אמור להיות לא מוגדר. הבנו שעל פי השכל הראשון יכול להיות לא מוגדר. הגענו באופן יחסי, כרגע תדע לך שכל הדברים עשויים ולא מוגדר. כל הדברים מתהווים ממשהו שהוא לא מוגדר. אוקיי, עמוד 67 למעלה. קרא, אתה רוצה אותה? אוקיי, קרא, תמשיך. וכמובן... וכמובן שגם ישות אחת ללא כל הגדרה, גם זו הגדרה שנפעלת מהצורות עצמן. בוא נעשה. כמובן... שגם ישות אחת ללא כל הגדרה, גם זו הגדרה שנפרדת מהצורה לבן. זה בדיוק מה שאמרנו עכשיו. ראית? גם ישות אחת ללא כל הגדרה, אז מה אמרנו? הכל עשוי מישות אחת שהיא לא מוגדרת. אז מה כתוב פה? תדע לך שגם ישות אחת ללא כל הגדרה, גם זו הגדרה. ומה היא מוגדרת? ומה היא מובדלת? מהצורות שלה. מהצורות. זה הנה, ראית כתוב? יפה. ולכן? ולכן בשורש אין הבדל. גם לא בין הצורה לבין המהות שלה. חכה, תעצור. ולכן, אז מה עשוי הכל? ממשהו שהוא מכיל בתוכו את ההגדר, את המהות ואת הצורה. כאילו, הלא מוגדר, יש משהו שהוא עוד יותר לא מוגדר, הוא לא יש ולא אין. נגיד, יש את המהות ואת הצורות, יש משהו שהוא יותר פנימי ממהות וצורות. שאין בו הבדל בין מהות לצורות. הוא עוד יותר אחד. אין בו הבדל בין מהות לצורות. עכשיו, לכאורה שהגענו לפה, הגענו לסוף. זה לא הסוף, כי יש את ההפכי שלו. את זה הבנת? תעצור בפרק בפסקה הבאה, כתוב את מה שאתה אומר, אבל בוא נבין את זה קודם. אוקיי. אמרתי לכאורה, לא? לא אמרתי לכאורה, אמרתי לכאורה. לא, כי זה כבר נשב לי שם. מה לעשות? זה האחדות. לכאורה הגענו לאחדות המוחלטת. עכשיו תתרגשו. למה בעיקרון הגענו לאחדות המוחלטת? לא, סליחה, עוד לא הגענו לאחדות המוחלטת. אנחנו הגענו קודם כל למהות של הכל. המהות הראשונה של כל הדברים היא דבר שאין אצלו הבדל בין יש לאין. כל מה שישנו, זמן מקום איננו, המהות היא איננו, וכל מה שישנו זה זמן ומקום. אוקיי? בסוף יש לנו את הישנו ואת האיננו. עכשיו, אנחנו אומרים שגם האיננו, גם הוא מוגדר. כי הוא לא מה שישנו. מסקנה, מה הבסיס של הבסיס? אז ומה עשוי מה שאיננו ומה שישנו? משהו שאין בו הבדלה בין ישנו לאיננו. ישנו ואיננו. משהו שאין בו הבדלה בין ישנו לאיננו. זה ישנו ואיננו ביחד. בו זמנית, כאחד, לכאורה. עכשיו, בעיקרון, כשאנחנו מגיעים לכזה דבר, סיימנו. כי אין לנו יותר ישנו ואיננו. זהו, אין ישנו ואיננו. נגמר מושגים ישנו ואיננו. אין לך יותר לפרק את זה, אין פה שניים יותר. כן. דבר שהוא לא ישנו ולא איננו. אם תגיד לי שהמחויב הוא איננו, לא, יש ישנו. אם תגיד לי שמחויב הוא ישנו, לא, יש איננו. אז מה המחויב? דבר שהוא לא ישנו ולא איננו. נכון? אתה אומר לי חורה, זה לא סקרן. אז תקרא עוד פעם, תקרא מההתחלה, וכמובן... וכמובן שגם ישות אחת ללא כל הגדרה, גם זו הגדרה שנפלת מהצורות עצמן. זה הבנו? נכון? ישות אחת ללא הגדרה, יפה, ולכן... ולכן, בשורש אין הבדל. גם לא בין הצורה לבין המהות שלה. יפה, ולכן בשורש אין הבדל. שום הבדל, גם לא בין הצורה לבין המהות שלה. אז מה זה השורש? זה מהות או צורה? זה לא מהות ולא צורה. כי אם נגיד שזה מהות, זה לא נכון. אם נגיד שזה צורה, זה לא נכון. זה מחבר לך את המהות והצורה לדבר אחד. אמרנו יפה. הוא לא מהות ולא צורה. מה זה? אין לי מושג, אבל זה לא מהות ולא צורה. זה הרעיון. שישאלו אותך, מה זה תגיד לא יודע? זה לא מהות ולא צורה. ולא צורה, שהוא גם מהות וגם צורה. זה אותו דבר. לא, אין, לא, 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 נגמר יותר מהות וצורה. נגמר, אין יותר מהות וצורה. אין יותר, סיימנו עם המהות והצורה. אתה אומר, אין הבדל. וכמו פירמידה, הגענו בסוף בקצה לשניים. אין הצורה גם לא. שנייה, לשניים. בקצה, הקצה. לשניים, לשניים, שזה בעצם... מהות וצורה. אבל צורה זה כולל את כל הצורות. מהות זה כולל את הכלום, נכון? כי זה לא שניים, זה כאילו שניים שאחד מהם כולל את כל הצורות. צורה פירושו כל הצורות, מהות פירושו היעדר כל הצורות, וכל הצורות, והיעדר כל הצורות, נכנסנו אותו לתוך ישות אחת ל... אין סוף ואפס, אין סוף ואפס. מבחינה מספרית בסוף? נניח, נניח, אוקיי, נניח, אבל כאחד, אתה, יפה. לכאורה הגענו לדבר שנגמר, סיימנו, נכון? לכאורה. לא, אבל לא, למה?
אבל אתה אומר שבמקום הזה יש את, נקרא לזה, אין כל הצורות ואבי כל העם. לא, במקום הזה אין הבדל בין מהות לצורה. אבל יש מהות וצורה. יכול להיות שאין הבדל ביניהם, אבל בעצם הדיבור. תקשיבי, לא אכפת לי מה דיבור, אני מסביר לך. בשכל, תנסי להבין. יש צורות, יש מהות שזה כלום, יש לפניהם עוד משהו שאין בו משמעות לכלום, כמו שאנחנו מבינים איך הגענו לכלום, כי אמרנו אין משמעות לזמן, אין משמעות למקום, קיבלנו כלום. גם כשאנחנו מדברים על זה, זה לא באמת כלום, כי אנחנו עדיין מדברים על זה, אוקיי? אבל יד, זה משהו שקיים, זה שאין בין... אני אמרתי שהוא לא קיים. אבל גם להגיד עליו שהוא קיים זה לא נכון, כי קיים פירושו יש. ויש, כשאת אומרת קיים, אם יש לזה משמעות, זה אומר שיש לזה הפך. זה לא נכנס לשום הגדרה. להגיד קיים, פירושו, תתרכזי, להגיד על משהו שהוא קיים, פירושו, שהוא לא מכיל בתוכו את מה שלא קיים. ולכן הוא לא יכול להיות הראשון. לכן הראשון, את לא יכולה להגיד עליו שום דבר. את יכולה להגיד שכל מה שקיים, זה ממש שלא קיים, אבל וזה עצמו ושניהם ביחד, הקיים והלא קיים, מה הם עשויים, משהו שהוא לא קיים ולא לא קיים. אתה יודע, נגמר. עכשיו, אם תנסי לחשוב על זה בשכל, לא תצליחי לחשוב יותר על שום דבר, ולכן את לא יכולה להמשיך לשאול שאלות, בעיקרון. הבנו? אבל, מה כתוב? וגם... וגם זו הגדרה. אבל גם זו הגדרה. גם להגיד על משהו שהוא החיבור של היש והאין כאחד, גם זה הגדרה. כי הוא בעצם נפרד ממשהו לא הוא. תחשוב. אמרנו צורות, כלום. נכאורה, סיימנו. לא, לא. אבל הכלום שונה מהצורות. נכון? אז אמרנו, אתה יודע, בסדר. אז הצורות והכלום, בוא נחבר אותם למשהו אחר. אבל הוא שונה. ומה שלא הוא. מה זה הוא שונה ממה שלא הוא? לא. המהות של הכל היא תמיד שונה ממה שזה לא היא. נכון שבמהות של היש ו... נכון שהמהות הראשונה של הכל... איך שונה ממנו אם הוא לא מוגדר? הגעת לנקודה שהוא כבר לא מוגדר. הוא כיסא. לא, בקצה אני מדבר לך, בקצה, על המהות והצורות. אז יש לך שלא מוגדר. הגדרת אותו. לא, מה אמרת? תסתכל, תורא ספר? תורא ספר? מה אמרת? אמרת, הספר הזה, תפרק, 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 הגעת לכלום. תפרק, הגעת לדבר שאין בו הבדל בין שניהם. אבל, אז מה אמרת? אתה יודע מה המהות של זה? דבר שאין אצלו הבדל בין שניהם. אבל הוא לא הספר. הוא לא ספר. הוא לא כלום. הוא לא רק כלום. הוא לא רק יש. המהות היא לא רק יש. היא לא רק אין, היא לא רק יש ספר, היא לא... היא עדיין מוגדרת. וכן, וזה בעיקרון, מה כתוב במשפט עוד משפט אחר כך? ולכן? ולכן בשורש יש עוד מקיף אחר, שמאחד את כל ההגדרות עד אינסוף. תקרא עוד. וזו המשמעות של אלוהים, שייצר אלוהים אחר עד אינסוף, ללא נקודת התחלה. ואף על פי כן, הכל אחד. כי מהות המקיפים היא אחת, וגם נפרדת בו זמנית. אוקיי, אז מה זה אומר? אחד נכון, וכן הלאה וכן הלאה, כי כל דבר שתאמר שהוא המהות, בעצם אמרת שהוא שונה משרד, בעצם אמרת שיש משהו שהוא לא הוא. אז מה, אין לזה סוף? מה כתוב פה? ש? מה זה, מה ככה את עכשיו, שמה כתוב? שאין לזה סוף. וכתוב שזה גם כן המשמעות של מי ברא את אלוהים, מי ברא את המהות, מי ברא את המהות, עד אין סוף. ברא, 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 אבל, אף על פי כן הכל אחד. כי מהות המקיפים היא אחת, וגם נפרדת בו זמנית. מצד אחד, כי בשכל שלך, מצד אחד אתה מבין שזה עוד מקיף, אתה כאילו מבין, לא, אני יכול לעשות עוד יותר גדול, אני יכול לעשות קבוצה ש- שהיא מאחדת את היש ואין כאחד, עם היש בנפרד ועם האין בנפרד. אתה יכול להגיד שיש מהות יותר גדולה, שהיא רק אין, רק שהיא כאילו אין בנפרד, יש בנפרד, תיקח, מה אמרנו? אמרנו יש, הגענו לאין. הגענו ליש ואין, עכשיו יש לנו שלושה, בואו נחבר אותו כאחד. אז יש לנו ארבעה, בואו נחבר אותו כאחד, חמישה, בואו נחבר אותו כאחד, שישה, עד הסוף. זה דבר אחד. אבל דבר שני, שים לב, שכשחיברנו את היש והאין... לא, אני אמרתי בין הצורות האלה, אתה מדבר עכשיו על צורה מסוימת. כאילו זה צורה אחרת, זה אותה צורה כאילו. זה מה שאמרתי, אבל אתה לא מקשיב. מצד שני,
מצד שני, זה בדיוק מה שאני בא לומר. שאין הבדל בין יש ואין שם אחד, כאילו בשכל שלך, אם אתה מנסה להבין, רגע, בוא נבין. הגענו ליש ואין כאחד, ובוא נחבר אליו עוד משהו. אתה לא יכול להרכיב, כאילו, אתה כבר לא יכול, אתה לא יכול להבדיל בין היש ואין כאחד לבין מה שמרכיב אותו. אתה בשכל, זה הלימי שלך, אי אפשר יותר. אתה יכול להבין שזה ממשיך? מבחינתי, אפשר לישון, לא צריך להתרכז, אנחנו ממשיכים. יש, יש ואין כאחד, זה הכל של תרגולות. גם סינית פעם ראשונה שאתה שומע, זה מבלבל אותך. אתה אומר, מה הם מדברים? מלמלים מילים לא ברורות. לא, אנחנו מגיעים בסופו של דבר לאותו מעגל. לא, אנחנו מגיעים למשהו מעניין. אנחנו מגיעים למשהו שמצד אחד, אתה מבין שזה יכול להמשיך על עצמו עד לסוף. זאת אומרת, אין בעיה. כל דבר שהגענו, בוא נכליל אותו עוד ועוד ועוד, עד לסוף. אם היה לוח, היינו מציירים, עוד ועוד ועוד, כמה שתרצו, יתמלא מקום עד לסוף. אבל מצד שני, במוח, אם אני אגיד לך, מה ההבדל בין יש ואין כאחד, לבין יש ואין כאחד, שהוא באחדות עם רק יש או רק אין. אין במוח, אין, אתה לא מסוגל להבדיל בין שני דברים. עכשיו, כשאתה מצד אחד לא מסוגל להבדיל ביניהם, ולכן מבחינתך סיימת. מצד שני, אתה עדיין מבין שזה לא אותו אחד. כאילו, זה גם לא, זה גם אחד אחרי אחד, זה גם אחד אחרי אחד אחרי אחד אחרי אחד, אבל גם במוח אתה לא מסוגל להבדיל. כשהמוח לא מסוגל להבדיל בין שני הדברים, זה נקרא אחד. קוראים לזה אחד. מבחינתך קוראים לזה אחד. מה אמרתי בהתחלת השיחה? אמרתי שאתה לא מסוגל שני דברים, אבל יכול להיות שזה אותו אחד, ואף על פי כן זה. נכון אמרתי בהתחלה? יפה. אבל תתרכזו. אבל שימו לב שהאחד בתוך אחד, הוא גם יכול להיות במקביל. כן, אני יכול להגיד לך שעכשיו שלושה יש ואין כאחד. אתה יודע ממה עשויה המציאות שלנו? אתה יודע איך יש אין סוף צורות? יש אין סוף מהויות של יש ואין כאחד, שמהם יתהווה הכל. אז מצד... אתה לא יכול להיות כמו שבילה. כי אז צריך להיות איזה... תתרכזי. תתרכזי. לא, משהו אחר. אני יכול להגיד שכל המציאות שלנו, יש אין סוף מקום, יש אין סוף זמן, יש אין סוף צורות במקום ובזמן? כן. אפשר לומר שכל האין סוף מקום ואין סוף זמן ואין סוף צורות שבמקום ובזמן עשויות מישות אחת שאין בהבדל בין יש לאין. אפשר לומר שאתה יודע ממה עשוי אין סוף מקום ואין סוף זמן ואין סוף צורות? זה עשוי מאין סוף ישויות שאין בהם הבדל בין יש לאין. עכשיו, טוב, הבנו, אבל רגע, אבל מה ההבדל בין המהות שלו לבין המהות שלו? אין הבדל, כי אם אתה אומר המהות שלו זה יש ואין כאחד, המהות שלו זה יש ואין כאחד. אז בעצם אמרת שזה מהות אחת. אתה יכול להגיד שזה אינסוף, אתה יכול להגיד שזה אחד. אין משמעות לאמירה כבר. אתה יכול להגיד שזה אינסוף, נכון? אתה יכול להגיד שזה אינסוף. לא, יש אינסוף ישויות אינסופי, יש אינסוף מהויות. סבבה. אבל אם בסוף הגעת לזה שמהות היא יש ואין כאחד, אז אתה לא יכול להבדיל. אם אתה לא מסוגל להסביר לעצמך, לעצמך, המוח לא מסוגל לתפוס מה ההבדל בין יש ואין כאחד פה לבין יש ואין כאחד פה. לא מסוגל.